תאמין לי, אמא שלך, יש לה מזל שיש לה אותי. מזל גדול. לא לשלוח את נועם לשחק בחוץ, כי מה? כי מה? היא אומרת לי, אני לא בנויה, איזה שהוא שחק בחוץ, הוא לא ילד שבנוי, איזה מדבר זה? מה זה? היי, מה קרה? מה קרה? מה קרה לך? מה זה? אני טיפסתי על עץ, וזה באמת היה כיף. ואז אני רציתי לצפס עוד קצת, ואז בטעות פספסתי ענב ונפלתי כל הדרך למטה מהפסגה. אני לא מאמין לך. זה ממש כואב. קרה לי גם, שאני שעבר. וואי, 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 איזה בס, להביא לך פטל אולי? זה כואב, מה זה, מה זה? היי, מה קורה? היי, מה קורה? מה קורה? מה קורה? טוב, נועם, אחיה בחוץ. אמא, רגיש לי מאוד. תאכל, תאכל, תאכל. תאכל, רבי. תראי מה זה שחוזרים מבחוץ, כמה ילדים רעבים. זה הכיף, הוציאו אנרגיה בחוץ, רעבים. עושר, חיים שלי להאכיל אותו עכשיו, תראי איזה כיף. אמא. כך, תרביץ, בלי הלחם, יאללה, שטויות.